אני רן אדליסט. במשך למעלה מ-30 שנה כתבתי 15 ספרים, מאות מאמרים וכתבות. הייתי הכתב הצבאי של הטלוויזיה, ערכתי עיתון, ואחרי כל אותם שנים אני יודע בבירור ששום דבר לא השתנה. לא היה רגע מטלטל בתוך החיים שלי, אלא אם כן אתה מתכוון לרגע הלידה שלי. אני יכול רק מתוך קונספירציה כלשהי לומר שבכיתי אז, אבל באופן כללי זה רגע מטלטל. אבל אם אתה מדבר על רגע מכונן, שבו אתה מסתכל סביבך ואומר, רגע, איפה אני חי? גם ברמה האישית, גם ברמה הלאומית, אני לא חושב שזה היה רגע. זה היה הצטברות של אירועים, כשהייתי הכתב הצבאי של הטלוויזיה, וזה קרה לפני שהצוות פה מסביב נולד. זה היה באמצעה של מלחמת ההתשה, כשפתאום מסתבר לי שאין קשר בין מה שקורה בקו עצמו, ואיבדנו אז ממוצע של חייל שניים כל יום, אין קשר בין זה ובין, קודם כל, ברמה הלגמרי אישית בין מה שקורה בקריה, וכשאני קצת חפרתי, הסתבר שאין קשר בין זה ובין תהליך קבלת ההחלטות. המדיני, הפוליטי, הדיפלומטי, איך שלא תקרא לזה. תשמע, סיפור הפציעה הראשונה שלי והפציעה האחרת זה סיפור אישי לגמרי, שהוא בעיקר סיפור שנובע מיוהרה, מטיפשות, מאומץ לב שאין לו בסיס אמיתי. והוא חלק מתוך תהליך שעברתי והוביל אותי לאיזה רגע מכונן אפילו, באופן שבו אני רואה את עצמי, את הסביבה שלי, גם נקרא לזה התנועתית וגם הלאומית. מה שקרה ברמה הטכנית שחטפתי כדור על המזח בפורט פואד, הכדור היה מפני שהחלטתי באופן לגמרי מטומטם לצאת החוצה אחרי שבדקתי בגדה השנייה אם יש קופים צלפים או אין. מסתבר שלא בדקתי מספיק טוב, יצאתי החוצה, חטפתי כדור, חפרתי לעצמי בתוך בור של פגז איזה מחסה מפני שהתחילו לראות מעליי צרורות כדי להוריד אותי את הראש. ומה שהסתבר לי בסוף, חיכיתי שיצילו אותי, אבל הייתי לבד. הרמתי את הרגל, הורדתי טריקו, חבשתי לעצמי את ברז הדם שיצא מתוך הרגל, ומה שהסתבר לי אחרי זה שמי שהציל אותי, זה היה אותו מרגל, אותו אסיר בלבנון שהיה אז מפקד הנברוני, והוא הורה להוריד פגזים על הצד השני, וכך אפשר היה להתגנב ולהוציא אותי. לא תאמין, אבל שום דבר, פרט לתחושת דחיפות, לצורך לעשות מיד את מה שצריך, להרים רגל כדי שהאדם לא ימשיך לזלוג, ופשוט לחכות. אתה נכנס בתוך איזו נקודה אחת קטנה שבה אתה נמצא בציפייה, אבל באופן מוזר אתה לא חושב על כל הדברים הבנאליים, כמו אני אתפגר פה כי אדם ימשיך למשוך. אתה באיזשהו מקום מתכנס, אולי זה הכחשה, אולי זה הדחקה, אני מניח שכן, לתוך נקודה אחת קטנה ואתה ממתין. זה מה שקורה. ואחרי זה מתחיל הבלדגן הרגיל. כלומר, מגיעים אליך, מחצים אותך. בניגוד לפציעה השנייה, נניח ששם חטפתי בכלי שלי פגיעה ישירה. ואז היה סיפור אחר. נהרגים, נפצעים, הכלי נפגע. ואתה יודע מה? בוא נלך משתי הפציעות האלה לרגע המכונן האמיתי שחורג מתוך הסיפור האישי שלי, והולך לאופן שבו אתה כמעט נפרד, לא רוצה להגיד מהמדינה, אבל אתה נפרד מהאתוס, לא רוצה להגיד הציוני, אתה נפרד מהדיבור הכללי. תשמע, זה כאילו בגלל שתי הפציעות האלה גרמו לי לחשוב מחשבות אחרות, אבל אלה לא היו שתי הפציעות. מה שהיה זה שראיתי מקרוב את תהליך קבלת החלטות הפוליטי, ממש הפוליטי והצבאי, שקרה באותו זמן בקריה. הרי המשרד שלי היה בקריה. וברגע שאתה רואה שאין קשר בין מה שקורה בקו לבין תהליך קבלת החלטות שהוא כמעט מנותק ממה שקורה בקו עצמו, אתה לוקח את כל הסיפור הזה ומלביש את זה על הסיפור הפוליטי הגדול, המדיני הגדול, ואז אמרתי על עצמי, רגע, עד כאן. מה שקרה הוא שהתחיל תהליך מדיני שהדרג המדיני למעלה התעלם ממנו, הדרג הצבאי המשיך בשלו, ולמטה חיילים המשיכו להרג. העובדה שאני כרגע מוציא ספר שהוא ה-14-15 נדמה לי בסדרה, ואף אחד מהספרים לא שינה את המצב שדיברתי עליו קודם.